מה העניינים? מה נשמע? בסדר, אני הקשבתי למונולוג שלך, ונתפסה לי האוזן על הנושא של אחראי מהטבעוני. יש לך מתכון מסערה? יש לי מתכון. יש לי מתכון מסערה. אוקיי. את תצטרכי לבקש אותו ממנה בעצמך, כי... אוקיי, אני חושבת שאני... אשכול את העניין. פליז תספרי לי איך יצא. רק מעניין אותי לדעת איך יצא המתכון של שרה לאשת תקשורת בתאגיד, כן. מת לדעת מה היא תגיד לך לשים שם. זה הפרטים בהמשך. תודה רבה, תום. תודה, לילה טוב. חדשות הלילה מתחילות. בצל המתיחות עם חיזבאללה, עוצר יציאות בצפון. בשעה זו מצביעה מועצת הביטחון של האום על חידוש כוח יוניפיל בדרום לבנון. מוסיף להיות קשה מצבה של אדל, בת 14, ששתי אחיותיה, תהל וירין, נהרגו בתאונה הקטלנית באשקלון. נאורים מהבוקר במיון. מהבוקר הם במיון, מסכנים. שנת הלימודים בפתח. האם יוצא 8200 שהעדיף את ההוראה על ההייטק שרד במערכת החינוך? ברור לי שאני אגיע לבית ספר ויהיו התלמידים שיוציאו אותי מדעתי. גרסה חדשה וסוציאליסטית של המשחק מונופול כובשת את ארצות הברית. Instead of the railroads, we've got community shuttles. Okay. ועל הדרך מרגיזה את המחנה השמרני. This is sugar-coated socialism. It's like sugar-coating poison. Sweet at the front, deadly at the end. וגם... Diana, princess of Wales, has died after a car crash in Paris. 22 שנים לרגע שהאומה הבריטית לא תשכח. You lived your life like a candle. שוב שלום. קודם כל אנחנו נגיד שקט בגבול הצפון. זה בפועל. אבל השקט הזה בא עם תפאורה, וכל מה שקשור לתפאורה בגבול הצפון, זאת כבר כזאת של אימות צבאי הולך וקרב. אולי. במסגרת ההיערכות לאפשרות שחיזבאללה יגיב על פעולות ישראל נגדו כפי שהבטיח, הכתב לענייני צבא כאן רועי שרון מספר לנו שבצהל מחליטים היום על עוצר יציאות בגזרת לבנון וסוריה, ועל ההיערכות בכוחות מתוגברים סמוך לגבול. נוסף על כך, צהל גם שינה את ההנחיות לחקלאים באזור והורה להם שלא להתקרב לגבול. וישראל בכל זאת פעלה היום בצפון, פעולה הסברתית, בעברית ובערבית. כבר אמרתי לאויבים שלנו השבוע, היזהרו במעשיכם, והיום אני אומר להם, דיר בלק. אז הדברים האלה של ראש הממשלה נתניהו נאמרים על רקע פרסום התמונות האלה היום של דובר צהל, בהן הוא חושף פרטים רבים על פרויקט דיוק הטילים של חיזבאללה. תכף נעסוק בשאלה מדוע הוא עושה זאת, אבל קודם נסביר גם אנחנו. מדובר בניסיון של חיזבאללה להקים על אדמת לבנון מפעלים ליצור טילים מדויקים. טילים שמשוגרים ממרחק של מאות מטרים ברמת דיוק של 10 מטרים. בשנים האחרונות ניסה חיזבאללה להבריח טילים מהסוג הזה מאיראן דרך סוריה, אבל הפעולה הזאת נתקלה בהפצצות של ישראל. בנאומו באום בשנה שעברה חשף ראש הממשלה נתניהו 3 אתרים שבהם ניסה חיזבאללה לייצר בעצמו טילים כאלה. Beirut's International Airport. Here's the first missile site. המפעלים האלה לא קמו בסופו של דבר. לטענת ישראל בחודשים האחרונים חודשו הניסיונות. בתקיפה האחרונה בביירות, שמיוחסת לישראל, הושמדה התשתית המשמשת לייצור טילים מדויקים. לפי הערכות, לחיזבאללה יש כיום רק 10 כאלה. דובר צהל פרסם גם את שמותיהם של 4 מובילי הפרויקט, שפועלים בפיקודו של קאסם סולימני, מפקח כוח קודס של משמרות המהפכה. הכתב לענייני צבא כאן רועי שרון מסביר שמטרת החשיפה של חומר כזה היא להפעיל לחץ בינלאומי על חיזבאללה ולהשפיע על דעת הקהל הבינלאומית. ובשעה זו נערכת במועצת הביטחון של האום הצבעה על חידוש המנדט של כוח יוניפיל בלבנון, שאמור לפחות על הנייר לדווח על אמברגו העברת הנשק לגורמים לא ממשלתיים במדינה. מכאן לעניין אחר, תאונת הדרכים באשקלון. שתי האחיות שנהרגו, תהל מעול בת 16 וירין מעול בת 19, הובאו אחר הצהריים למנוחות, בזמן שבבית החולים סורוקה עדיין מושפזת במצב קשה אחותן הקטנה אדל בת 14. ילדות חמודות, מקסימות. אין, אנחנו לא מאכלים. לא מאכלים את האסון. ההורים מהבוקר במיון. מהבוקר הם במיון, מסכנים.
גם בן הזוג של ירין, בן 22, נפצע בתאונה, פצעים בינוניים. על פי החשד, הוא נהג במכונית במהירות מופרזת, בהשפעת אלכוהול, והתנגש בעץ. בתשאול הראשוני שעברו בני המשפחה, הם סיפרו שסמוך לשעה 3 לפנות בוקר, נסעה ירין לאסוף את בן הזוג שלה מאירוע, במכונית שלו שהוא השאיר אצלה. שתי אחיותיה הצטרפו לנסיעה, וכשהגיעו ליד, החליף בן הזוג את ירין ונהג בעצמו. הוא יחקר במשטרה ביום ראשון. היא הייתה מלאה חום ואהבה, היא אף פעם לא הייתה מראה את הנקודות הרגישות שלה ואת העצב שלה, וזה משהו שהוא לא נתפס. איציק זוארץ, אתה מצטרף אלינו, ואנחנו מבקשים להתעדכן במצבה של אדל בת ה-14 שמאושפזת במחלקה לטיפול נמרץ. כן, שאני מצבה של אדל מעול בת 14 מוסיף להיות קשה מאוד. היא מאושפזת במחלקה לטיפול נמרץ ילדים בבית החולים סורוקה כאן בבאר שבע, והרופאים ממשיכים להילחם על חייה גם בשעות האלה. שתי אחיותיה, ירין ותאל, הובאו למנוחות באשקלון בשעה 18:00, וקרובי המשפחה מיד לאחר הלוויה הגיעו לכאן, לבאר שבע, לבית החולים, כדי לשבת ליד מיטתה של אדל ולהתפלל לשלומה. והם מבקשים דרך קרובי המשפחה להתפלל כולם להחלמתה של אדל בת רונית. גם מצבו של מי שהמשטרה חושדת שנהג ברכב, בן זוגה של ירין, החשד הוא שהוא נהג בשכרות, אז מצבו גם משתפר. הוא שב להכרתו בשעות הצהריים לאחר שיצא מניתוח, אפילו מספיק להעלות תמונה לאינסטגרם, והחקירה שלו תארך ביום ראשון. אז הגיעו שוטרים לבית החולים ברזילאי באשקלון כדי לתשאל אותו ולהבין מהן נסיבות התאונה הזאת. אבל כמובן שהדבר החשוב ביותר הוא החלמתה של אדל מעוד, שנותרה הבת היחידה להוריה, תמיר ורונית. תודה רבה, איציק זוארץ. אנחנו עכשיו לעניין אחר, פוליטיקה. פתיחת שוק הקנאביס הרפואי, שיפור השירות לעולים להר הבית והפחתת הרגולציה על עסקים קטנים, זה המחיר של משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, שהסכים היום לפרוש מהתמודדות לכנסת, בתמורה להתחייבות של ראש הממשלה נתניהו כי ישמש בתפקיד שר בממשלתו, אם תהיה כזאת. ההחלטה שלך היום מבטיחה שהקול החשוב הזה של תומכי זהות לא ירד לטמיון. אין לי ספק שפה הולך להיות שיתוף פעולה מדהים, זה ברור שה... קרובים ביותר בדעות וגם באופי, אני חייב לומר. פייגלין מתעקש וקיבל מנתניהו התחייבות כתובה לתפקיד של שר. מה שהוא לא קיבל, אף על פי שרצה, זאת הבטחה לחיסוי החובות מהקמפיין שקשל בסיבוב הראשון של בחירות 2019. מפלגת הליכוד התחייבה לשאת רק בעלויות של הקמפיין הזה. חברי כנסת מהמפלגה הביאו היום חוסר סביעות רצון מתפקיד השר שהובטח לפייגלין על חשבונם, בלי שהפגין בעבר נאמנות לנתניהו. לב ליבה של ירושלים, בהר הבית, נמסר לירדנים כל יום יותר ויותר תחת שלטונו של נתניהו. אני מתחייב כאן ועכשיו שלכל שוחרי הזהות והחירות, כל אנשי המחנה הלאומי המורחב הזה, תהיה אלטרנטיבה אחרת לשלטונו של נתניהו. אמנם התחייבויות שהושגו מראש הממשלה הוצגו כהישג של פייגלין, אבל כמה מהן לא בדיוק חדשות. ליאל קייזר, הכתבת הכלכלית כאן, מסבירה שהמשרד הבריאות הפיץ נועל המסדיר יבוא קנאביס רפואי כבר בחודש מאי. הרפורמה ברישוי של העסקים שפייגלין הכריז עליה זהה למעשה להחלטת הממשלה מלפני שנתיים. ובזמן שנתניהו ופייגלין היו עסוקים במסיבת עיתונאים, המפלגות בימין כבר יצאו לקושש את הקולות של מצביעי זהות. משה פייגלין ראוי להערכה על הצעד שהוא עשה, זה דבר נכון עבור הימין בישראל ועבור מדינת ישראל. אנחנו אחרי הפרישה של משה פייגלין מתקרבים עוד יותר, שועטים לעבר אחוז החסימה. וגם זה קרה הערב, אירוע חריג בכנס של מפלגת כחול לבן ברחובות, שני פעילים של המפלגה נפצעו פציעות שטחיות מירי של רובי אוויר. אמרנו קולות נפץ. גברת אחת שעמדה לידי ואני הרגשנו פגיעה, היא במותן ואני בכתף, והתברר שירו עלינו איזה דבר מה. את יכולה להראות לי רק? בהחלט. פה בכתף. ואיפה זה, למה אתה חושב שזה קרה? אני לא יודע למה זה קרה, אני מעריך שזה קשור לזה שהיה פה אירוע של כחול לבן. הדס גרינברג על הקו הטלפון. בני גנץ הגיע עכשיו למטה ברחובות? ממש
לפני מספר דקות בני גנץ מגיע למטה מרחובות, בזמן שכבר לא נמצאים שם, לא יאיר לפיד שנאם שם הערב בשיחת המטה, וחבר הכנסת בן יתר איתן רול ויואל רזבוזוב, אז הוא נמצא שם במקום יחד עם מי שמנהל את המטה הזה, שהוא גם סגן ראש העיר, זוהר בלום, והאירוע הזה בעצם מתרחש לפני כשעה בערך שני, כפי שציין גם ראינו עכשיו את התיעוד של יעד בלום הפעיל שנפגע, ושומעים שם יריות, קולות של ירי. אני שוחחתי עם יועצו של חבר הכנסת עידן רול, הוא ציין שהוא זיהה כשמדובר בקולות של ירי מרובי אוויר, ולאחר מכן הוא שמע חריקה, הביט לכיוון הכביש, האירוע הזה התרחש ברחוב, ממש בפתח המטה, והוא בעצם ראה רכב אאודי לבנה שנוסעת מהר מהמקום. צריך לציין שאני, לטענת המשטרה, לא מדובר ברובי אוויר, אלא ברובי צעצוע, זו טענת המשטרה, אבל הנסיבות האלו עדיין נבדקות. תודה רבה, הדס גרינברג. אנחנו נחכה לשמוע מהן תוצאות הבדיקות האלה שהמשטרה עושה. עכשיו לתעלומת רצח נאוה אלימלך, הילדה בת ה-12 שנרצחה לפני 37 שנים. נזכיר שבתחילת החודש הוציאה המשטרה מהקבר את גופתה של אלימלך לצורך הליכי חקירה נוספים כדי לתפוס את הרוצח. אגב, אתמול חזירה המשטרה למשפחה זוג עגילים של נאוה, זכה לברכה. על החקירה הוטל צו איסור פרסום. היום זומן למשרדי 433 אדם שנעצר בעבר בחשד לרצח, אבל שוחרר. שמו פורסם היום, בטרם הוטל צו, על זהותו צו איסור פרסום. לפני 21 שנה חקרו אותו באותם השמות, עם אותם חוסר ראיות שהיו אז, והוא שוחרר על ידי המשטרה, וסגרו את התיק. מה קרה היום, אחרי 20 שנה, מלבד העובדה שהוצאה הגופה? מישהו כנראה במשטרת ישראל משועמם, או שפשוט מחפש להצדיק את הוצאת הגופה מהקבר. בעוד פחות מ-12 שעות הסתיים הזמן שהקציב בית הדין לעבודה למסע ומתן בין משרד החינוך ומשרד האוצר לבין הסתדרות המורים. אם הם לא יגיעו להסכמות עד מחר ב-9 בבוקר, יצטרכו שופטי בית הדין להכריע אם לאפשר למורים לשבות או להוציא צו מניעה כדי לפתוח את שנת הלימודים כסדרה. הגענו להגיד שלא נשתוק יותר. יש לנו הסתדרות חדשה ואנחנו עומדים על הזכויות שלנו. כ-2,000 מורות ומורים הפגינו הערב ברחבת מוזיאון תל אביב. הם דורשים לשנות את תנאי הפנסיה ואת חישוב ימי המחלה שלהם, וגם חוששים מיישום הרפורמה בחינוך המיוחד, שהרצה שלה אמורה להתחיל במחוז הצפון. בתי ספר לא מוכנים לקלוט הילדים של חינוך המיוחד. קודם כל, אין תשתיות, דבר שני, אין מטפלות, דבר שלישי, המורים לא עברו את ההכשרה הנדרשת על מנת לקלוט את התלמידים האלה. אני אופטימי ואני משוכנע שנצליח לפתוח אותה ביום ראשון כסדרה, וביממה הקרובה אנחנו נמצא את הפתרונות. אני בטוח שהאחריות תנצח. ורגע לפני פתיחת שנת הלימודים, במועדה או שלא, נחזור שנה לאחור, לתקופה שבה מספר המורים העוזבים את המקצוע היה גדול ממספר המורים הנקלטים בו. איתי ברחנן, יוצא יחידת 8200, מוותר על קריירה בהייטק למען ההוראה. ברור לי שאני אגיע לבית הספר ושאני אפגוש דברים שלא חלמתי עליהם. ברור לי שאני אגיע לבית ספר ויהיו התלמידים שיוציאו אותי מדעתי. אני לא מתיימר שאני טוב יותר או חזק יותר או לא יודע מה, קשיר יותר מאותם מורים שפרשו והיו ככה סבעים מהר מאוד מהמערכת. אבל אני כן מאמין שאם יש לך מטרה ברורה ואם אתה טורח להזכיר לעצמך אותה באופן קבוע, אז יש מעט מאוד דברים שיכולים לשבש את הדרך שלך בדרך אליה. והנה אתה כאן איתנו הלילה, איתי ברחנן, מה שלומך? ברוך השם, טוב מאוד. טוב, אז עברה שנה מאז הכתבה ההיא, נשארת. נשארתי. היו מחשבות ככה באמצע לעזוב את מערכת החינוך, או שזאת הייתה שנה כזה? תספר לי בכלל, איך הייתה השנה הזאת? הייתה שנה מטורפת, רכבת הרים, אבל לא, מחשבות על עזיבה לא היו חלק ממנה. אני מניחה שהיו הרבה חששות לפני שנכנסת לתפקיד הזה. בכל זאת, אתה יוצא 8200, יכולת בכיף לקחת משרה מאוד נוחה בהייטק, להרוויח, אני בטוחה, הרבה יותר ממה שמרוויחים בהוראה. מה מהחששות התבדית לגביו, ומה פגש אותך במציאות? אז אני חושב שהחששות העיקריים שלי היו על
התמודדות עם משמעת, התמודדות עם בעיות של תלמידים, בטח עם אוכלוסייה מורכבת. והחששות האלה, זאת אומרת, אני לא אגיד שהם התבדו, אבל בסופו של דבר אתה מגלה שקשר אנושי ואינטראקציה אנושית זה דבר שהוא טבעי והוא מתפתח, ולומדים להתמודד עם הקשיים האלה עם הזמן באופן טבעי, בלי איזה תוכנית, גם אם אין לך איזה תוכנית סדורה להתמודדות עם משמעת ואלימות, בסוף הקשר האישי והחיבור האנושי עושים את שלהם. אנחנו ממש בסופו של החופש הגדול, גם אתה נחת קצת, או שזה פיקציה, כאילו שמורים לא באמת נחים ולא באמת נופשים? אז אני מניח שזו שאלה מאוד אינדיבידואלית וסובייקטיבית, תלוי איזה מורה שואלים. אבל אני מניח שרוב המורים, בטח המחנכים, עובדים חלק גדול. אני עבדתי ברוב חודש יולי, עבדתי גם מבית הספר וגם מהבית המון. גם כי עוד תלמידים עושים בגרויות, אבל גם כדי להכין את השנה, כדי להשתפר מהשנה שעברה. וכל השבוע האחרון של אוגוסט זה שבוע שהוא לחלוטין עבודה מבחינתי, הייתי בבית ספר כל יום. זה ממש שלושה שבועות נטו של באמת חופש מוחלט. ומה מחכה לך בשנת הלימודים הקרובה? איזה תלמידים אתה הולך לפגוש? מה אתה הולך ללמד? אני ממשיך עם הכיתה שלי, הכיתה האהובה שלי, שהייתה י' 3 ועכשיו תהיה י' א' 3. ועם כיתות אחרות במקצועות, בדיסציפלינות שאותן אני מלמד, אזרחות והיסטוריה. עכשיו, אתה יודע, אנחנו יושבים פה ואנחנו מחייכים, וכיף לנו ונחמד לנו, ואנחנו מסתכלים על זה ואומרים, וואו, ואיזה שליחות. אבל ברקע יש הפגנות של מורים, ויש דיבור מאוד מאוד קשה סביב הנושא של השכר, והתנאים, ודברים שמאלימים. יש גם את הצד הפחות מתגמל של המקצוע. לגמרי, אבל אני אגיד ש... להרבה מהטענות שמקובל לשמוע בתקשורת, אני לא שותף. סתם דוגמה, יש דיבור מאוד מאוד חזק, אפילו אצלנו בבית הספר, בחדר המורים שלנו, על היעדר פינות עבודה ראויות. יש פינות עבודה. אצלנו בבית הספר יש פינות עבודה. אני כמורה חדש קיבלתי פינת עבודה ממש טובה. והיא אמנם כאילו לא בקומה התחתונה של בית הספר, אז זה קצת פחות נוח לחלק מהמורים, אבל יש איזשהו... איזושהי נורמה כזאת להתלונן גם על דברים שהם בסך הכל טובים במערכת. אני חושב שההפגנות הם לא על פינות עבודה, הם יותר על שכר ותנאים נכון, נכון. סוציאליים. לא, אז אני לא מנסה להפות שום תמונה, אין ספק שהשכר הוא לא ממש מפרגן, ואין ספק שזה לא נחמד לי לפתוח כל חודש את המשכורת, וזה הלוטו החודשי שלי, כי אני לא באמת יודע מה צפוי לקרות שם. זה יכול לנוע בין 5,000 שקלים ועד יותר מ-10,000 שקלים, וזה... אין לי שום דרך לצפות את זה, אז זה לא ממש כיף, ואני מן הסתם לא אסנגר על זה. אני רק אומר שיש במקצוע הזה כל כך הרבה צדדים יפים, כל כך הרבה צדדים טובים ואפילו נוחים ונעימים, שכאילו הזעקות שיש בתקשורת לפעמים לא משקפות את כל מה שבאמת יש במקצוע הזה. אוקיי, אז מה נאחל לך לקראת שנת הלימודים החדשה? וואו, שאני אצליח לעורר מוטיבציה בתלמידים. שאני אצליח לראות את התמונה הגדולה ואת השליחות הגדולה ואת המטרה הגדולה גם בימים הפחות נוחים, גם בין הרימות של מבחנים וגם באמצע השיעורים קשים, ושנהנה מהדרך. הלוואי, ואולי נתראה פה בעוד שנה ונבדוק לאן זה כל זה הולך. בעזרת השם, תזמינו אותי, אני אבוא בשמחה. איתי ברכנה, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה לכם. עכשיו אנחנו עניין אחר, תיעוד הקטטה האלימה ממתחם הצימרים במושב יבניאל, שפרסם הערב כתבנו חן ביאר. השלכת מנגל בוער, ניפוץ בקבוק זכוכית על הראש ותקיפה בעלות הם רק חלק מכתב האישום שהוגש נגד 4 מתושבי שיבלי. חן ביאר כתבנו, השופט מכנה את ההתנהגות שלהם מעשה פוגרום, והנאשמים טוענים שלא הוגשו כתבי אישום נגד הקבוצה השנייה שהשתתפה בקטטה, כי כמה מהם נמנים עם אנשי כוחות הביטחון. כן, נכון, בהחלט. האירוע הזה היה לפני כחודש, כתב אישום מוגש בשבוע האחרון. מדובר על קטטה שהתפתחה במתחם צימרים ביבניאל במהלך בילוי. למעשה שתי הקבוצות היו בשני חדרים סמוכים. היה מתחם משותף של בריכה. בהתחלה קבוצה אחת של תושבי אמרר חשבו שמישהו ניסה לצלם אותם, ולמעשה סביב הצילום הזה התפתחה הקטטה שאת רואה הגיעה עד לכדי הצתת כלי רכב, שבירת שמשות ובאמת פוגרום, כפי שאמר השופט. הייתה שם גם איזושהי התנגחות בין עדת
המשטרה שניסתה להגיע ולעשות סדר. בסופו של דבר, מבין כל המעורבים בקטטה היו הזו, ארבעה נאשמים, היו יותר מארבעה אנשים שלקחו חלק באירוע הזה, אבל בינתיים רק נגד הארבעה אלה הוגשו כתבי אישום, כולם תושבי הכפר שיבלי, ולמעשה, כן, המשטרה רואה בהם כאחראים לקטטה. היא חושבת שהמשתתפים האחרים, תושבי הכפר מרר, למעשה היו יותר במצב של התגוננות, ופחות היו אלה שתקפו. בואי נשמע את אחד הנאשמים שמחכה וממתין לפתיחת המשפט שלו באמצע החודש הבא, איך הוא מסביר ואיך הוא רואה את האירוע הזה. קאסם שיבלי, הנה. היינו יושבים, נהנים, פתאום מתנפלים עליי איזה 20 בן אדם. 10 ככה, עשו בלין, זרקו אותי מעל שתי צנאים, בגובה של אולי של 2 מטר. טוב, תודה רבה לך, חן ביאר, על הדיווח הזה. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. עכשיו אנחנו לסיפור שחושף את הפנים האמיתיות של המין האנושי. אבל לפני כמעט 4 מיליון שנה, גולגולת מאובנת שהתגלתה בצפון אתיופיה אפשרה לחוקרים ליצור הדמיית פנים של המין הקדום ביותר שזוהה בוודאות כי הוא שייך לשושלת האנושית. הגולגולת בת 3,800,000 שנה שייכת לתקופה שבה אבות אבותינו ירדו מהעצים והלכו על שתי רגליים. אבל עדיין היו להם פנים שדומים לקוף. החלק התחתון של הפנים בלט קדימה, המוח שלהם היה קטן, בגודל של רבע מהמוח שיש לנו היום. הגולגולת הזאת נמצאה כמעט שלמה, הייתה שייכת לזכר בוגר. את החלק הראשון של המאובן, הלסת העליונה, מצא לפני 3 שנים פועל מקומי, ובעקבות הגילוי חוקרים חפרו במקום עד שמצאו את כל שאר החלקים. What I have here are a 3D print of the specimen. And this one is the upper jaw which was first found, and then the rest of the head was found separately, and these two pieces joined perfectly right along the nose like that. התגלית הזאת מערערת את אחת הסברות של חוקרי האבולוציה בעניין אילן היוחסין של האדם הקדמון. לפי האימהות והאבות הקדמונים שלנו התפתחו ליניארית, כלומר שבכל פעם שנוצר מין חדש הוא החליף את המין הקודם. בדיקה של הגולגולת ושל עוד ממצאים מלמדת שהמין הזה חי לפחות 100,000 שנים במקביל למין המפותח יותר בשושלת הקדומה של ההומו ספיאנס. אז המין האנושי הגיע לכמה פסגות מאז, והנה אחת מהן. זה קורה ביוטה, ארצות הברית. הגיבור שלנו הוא ג'ון נלסון, שיצא לטפס על הר בגובה 1,370 מטרים. במבט ראשון זה בסך הכל מטפס שסוחב על עצמו ציוד כבד, אבל כשמסתכלים מקרוב, זה כבר מטפס שסוחב על עצמו אדם בלי רגליים. מי שמסתתר בתוך התיק הוא ג'ונתן בלנק. השניים שרתו יחד בצבא ארצות הברית באפגניסטן. לפני כעשור, בלנק איבד שם את שתי רגליו בפיצוץ. זה לא מנע ממנו להיות פעיל ספורטיבי, התחובב ספורט אתגרי. היעד הבא שלו היה לטפס על פסגה של הר. אבל היה חסר רק דבר אחד. I got legs. I couldn't imagine if I thought this would be something epic for him to experience, to actually get to the, you know, to the saddle. Shed a lot of blood, sweat and tears to get to where we were, and it was all worth it. We're also special operations guys. We're Force Recon Marines, so we can do anything. We can maybe instill that mindset in other people. אחוות לוחמים. עכשיו למשהו אחר. זוכרים את מונופול? בכל כמה שנים גרסה חדשה שלו מגיעה לחנויות. האחרונה נהייתה פופולרית עד מאוד בארצות הברית. הכירו את המונופול הסוציאליסטי. Oh, your neighbor forgot their reusable bags, so you help lug their groceries home. You're welcome. Place one of your chips on any open contribution space, excluding your own, and pay $10 to the project manager. 1, 2, 3, 4. Chance. Play this card immediately. Your little offshore account has been uncovered. Guess what we do to greedy capitalists? Go to jail. שלום שירלי אקר, כאן חדשות. שלום, לילה טוב. טוב, אז השם, הם השאירו את השם קפיטליסטי, אבל בעצם זה גלגול אחר למה שאנחנו מכירים במשחק המונופול. בואי נחזור באמת לגלגול המקורי, למה הומצא המשחק הזה מלכתחילה. אז המשחק הזה, משחק המונופול, שאנחנו כולנו מכירים ואוהבים יותר או פחות, הומצא על ידי בכלל בניסיון לבקר את הקפיטליזם, על ידי מישהי פמיניסטית אמריקאית שנקראת ליזי מגי, והיא בעצם
באה מאסכולה, מראיית עולם, שהיא מאוד, אנחנו לא מכירים אותה היום, שמדברת בעצם על סוציאליזם בקרקעות, שקרקע צריכה להיות שיתופית. ולכן הביקורת פה היא בעצם על רכישת הקרקעות ועל שימוש בה כדי לצבור הון. אז היא בנתה את המשחק הזה, בניסיון, כמו שאמרתי, לבקר את הקפיטליזם, ואיכשהו במהלך קפיטליסטי מוכר, השתלטו עליו חברה גדולה של משחקים, משחקי קופסה, והוציאה אותו כמשחק שאנחנו מכירים היום, שבו קפיטליזם בכל בית. כן, וגם צריך להגיד, מי מנצח במונופול? זה שבסופו של דבר הוא הבעלים של הרכוש הבלעדי במשחק, וכל היתר נשארים בלי כסף בכלל. והנה עכשיו אנחנו חווים פתאום איזשהו גל סוציאליסטי, אפשר להגיד? לגמרי גל סוציאליסטי. אנחנו בארץ עוד פחות מכירים את זה כגל סוציאליסטי, כי המדינה הזאת קמה כסוציאליסטית, אבל בארצות הברית סוציאליזם הייתה מילה גסה ממש עד לא מזמן, ברמה שהשתמשו בה כקללה. ואנחנו רואים שינוי באמת ממערכת הבחירות הקודמת, שבה ברני סנדרס רץ, ואנחנו רואים בן אדם שמגדיר את עצמו בפומבי בתור סוציאליסט. ואנשים הולכים אחריו, רצים אחריו, נוהים אחריו, מצביעים לו, והוא מצליח לשלב את ההמונים עם אג'נדה סוציאליסטית. עכשיו, את אומרת, זה היה ממש מילה גסה. אני לא בטוחה שהיא עדיין לא מילה גסה בארצות הברית. בואי נראה קטע של טרבור נואה, באמת על העניין הזה, על כמה זו מילה גסה בארצות הברית היום. Socialism. It's starting to get more popular in America. And it's making Fox News more afraid than Mike Pence at a screening of Bohemian Rhapsody. The rise of socialism has never been more clear. Now you have AOC and you have 100 of these members of Congress openly embracing this. Socialism is not only dangerous, but it is also evil. This Green New Deal, this is sugar-coated socialism. It's like sugar-coating poison, sweet at the front, deadly at the end. Ooh, sweet at the front, deadly at the end. You talking about socialism or Willy Wonka's chocolate factory? What are you talking about? טוב, זה כנראה עדיין מילה גסה בחוגים מסוימים. בואי נדבר אבל על הגרסה הסוציאליסטית של המשחק. מה זה אומר גרסה סוציאליסטית של מונופול? אז באופן עקרוני, קצת כמו הגרסה המקורית, הגרסה הזאת באה לצחוק וללעוג על סוציאליזם. אנחנו רואים שבשם של המשחק אומרים כי מונופול סוציאליסטי, כי לנצח זה לקפיטליסטים. אז אנחנו בעצם מדברים על זה שאנחנו בעולם שבו אנחנו לא שואפים לנצח. כל השמות יש בהם לאג לכל עולם המושגים הסוציאליסטי. אנחנו מדברים על בתי קפה שהם נטולי חלב, ועל בתי חולים שבהם יש ביטוח בריאות לכל, שזה ניסיון מצד אחד מאוד להלעיג את כל העניין הסוציאליזם, ומצד שני, כן בא ומכניס שפה סוציאליסטית ומשחק שהוא כן יש בו שיתוף פעולה וקופה משותפת לתוך בתים אמריקאים. אז יש את באמת את הקטע שקצת מלגלג על, כמו שראינו גם בדוגמה קודם, אבל יכול להיות שאולי גם משחק כזה יעשה את אותו מהלך בעצם שעשה המשחק המקורי, ובמקום להיות ביקורת על, הוא יהפוך להיות סמל של? יכול מאוד להיות, אנחנו רואים שיח מאוד מאוד גדול סביב המשחק הזה, אנשים שהם סוציאליסטים שכן באים ומבקרים אותו, ואולי איכשהו כן נראה איזשהו גלגול חדש שלו שבעצם לוקח את הסוציאליזם לרמה אחרת. ואפשר באמת למדוד את זה גם לפי תגובות הנגד. את רואה את הסנטור טד קרוז, שהוא סנטור רפובליקאי מאוד מאוד שמרני, שבא ואומר, המשחק הזה בא להראות את כל הצרות, את כל הרעות החולות של הסוציאליזם. אז בעצם בזה שיש תגובת נגד, בזה שיש את כל השיח סביב הדבר הזה, את רואה איך הסוציאליזם עצמו מתחיל לתפוס יותר ויותר מקום בשיח האמריקאי. וגם המשחק הזה הוא למחירה? זאת אומרת, בסופו של דבר מישהו מרוויח עליו כסף? לא רק שמרוויח עליו כסף, מרוויח עליו הרבה מאוד כסף. בסוף כולנו קפיטליסטים. בסוף כולנו קפיטליסטים. חברת הסברו, שזאת הבעלים הרשמיים של מונופול, מוציאה כל הזמן גרסאות חדשות ומשופרות של המשחק, בניסיון להמשיך ולמכור, להמשיך להיות עדכנים ושאנשים יקנו את המוצרים שלהם. והמשחק הזה בעצם, כל השיח שלו ברשת גרם לזה שהוא sold out, נמכר ברשת טארגט בארצות הברית, ואנשים מגיעים לסניפים ומבקשים אותו, ומגלים שאין.
אני מחכה כבר לאייטם ההמשך שבו יגידו שכל ההכנסות הלכו לתרומה או איזה משהו סוציאליסטי כזה, כנראה שכבר לא נשמע כותרות כאלה. שירלי יקר, תודה רבה שהגעת אלינו הלילה. תודה רבה. התחזית בחסות סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויס סיסטם, מערכות שינה. נובו מטבחים, it's all about people. נובו מטבחים. מחר בלי שינוי ניכר במזג האוויר, בשבת וביום ראשון הכבדה בעומס החום. עכשיו שימו לב למי שמנצל את מזג האוויר לא רק כדי ללכת לים, אלא גם למעשים טובים. זה איש רשות הטבע, מוני חסדיה, שאיתר צבון ים שהסתבך בפסולת ניילון בים והחליט לקחת אותו ליבשה ולסייע לו. לאחר מכן הוא שחרר אותו לחופשי. לצב שלום. התחזית בחסות סוויס סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויס סיסטם, מערכות שינה. נובו מטבחים, it's all about people. נובו מטבחים. רגע לפני סיום נחזור לתקרית החריגה בכנס של כחול לבן הערב, בו נפצעו קל ביותר שני פעילים. הנה דברים שאמר שם לפני זמן קצר יושב ראש כחול לבן בני גנץ. פגיעות מאוד קלות, אבל אני מציע שלא לטשטש את החומרה, אבל אי אפשר להתעלם מהמגמה החמורה שיש. ככה נראית תוצאה של הסתה. אני קורא לראש הממשלה לצאת בקולו, למנוע כל אלימות, כל התלהמות, כל פעולה שיש בה בכדי ליצור אימותים. יש לנו ויכוח פוליטי, אנחנו שייכים לאותה חברה, לאותה מדינה. והמשטרה מפרסמת ברגעים אלה שמדובר בצמד חברים שהודו במעשה. בחקירתם עולה כי מדובר במעשה קונדס ללא ניחוח פוליטי. עכשיו בואו נראה תמונה לפני השינה. הנסיכה דיאנה, עם בניה, הנסיכים וויל והרי בילדותם, הם היו בני 15 ו-13 ב-31 באוגוסט 1997, השבוע לפני 22 שנה, היום שבו הופסקו לפתע השידורים בבריטניה. This is BBC television from London. Diana, Princess of Wales, has died after a car crash in Paris. The French government announced her death just before 5 o'clock this morning. Buckingham Palace confirmed the news shortly afterwards. Normal programs have been suspended. אז ככה, בהשמעת ההמנון, משהו שאולי קצת מזכיר מדינות אחרות, האמת. אז ככה הודיעו בבי-בי-סי על מותה של הנסיכה דיאנה. דיאנה נהרגה בתאונת דרכים בפריז עם בן זוגה, המיליונר המצרי-בריטי דודי אל-פייד ושומר הראש אל-פייד. החקירה הרשמית קבעה שהמוות נגרם בשל שחרותו של הנהג, מה שהוביל עם השנים לאינספור תיאוריות קונספירציה. בהן התנגשות של הנסיך צ'ארלס שממנו נפרדה, של הרשויות בבריטניה וגם, איך לא, של השלטון בישראל. ההלוויה נערכה שבוע לאחר מכן, ולמרות נוכחות מרשימה של רבים ממנהיגי העולם, תיזכר בעיקר בזכות הרגע הזה. And your footsteps will always fall here, long England's greenest hills. Your candles burned out long before, your legend ever will. סיימנו את חלקנו ביום שלכם, אבל אנחנו תמיד בפייסבוק. חפשו רומי נוימרק בעברית, אנחנו קוראים הכל בכל שעה. חדשות הלילה מחכה לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. רומי נוימרק תחזור לכאן ביום ראשון ב-10:30, מיד אחרינו גאולה ולונדון. בלי גאולה, שיהיה לילה טוב.